גישה יד ביד 30 מעלות צלזיוס לכל היותר וכבר לחץ הדם עולה במיוחד אתה נובר במילים היפות נדמה לך משום מה שלא תיפגשו עוד לעולם אתה כמעט שוכח שעוד מחר באוטובוס או בחנות אתה נותן חיוך על כל מקרה אתה מנסה להרוויח זמן אולי בדיחה אולי סיפור מוצלח הרי הכנת הכל במצוחצח ואת הטונים ואת האצבעות במקומות הנכונים ובכל זאת הדוחק הזה בחזה ובכל זאת ההזעה הזאת בפנים ואחר כך הרחק אתה משנן על פה ובלי שגיאות את מה שהיית צריך לומר הבוקר ואתה מפרט כמו בחשף קטן ואתה משלם לעצמך ביוקר פגישה הייתי רוצה להפגיש אתכם עם דמויות שאני אוהבת נשים נשים של ממש אבל לפני זה כמה מילים על עצמי. בגיל 35 קמתי והלכתי ללמוד משחק. עזבתי מקצוע מסודר, שנות ותק, פנסיה, תגמולים, וגם ימי שביתות. יום אחד אמרתי לעצמי הישנה, שלום, אני עוזבת, וסגרתי את הדלת. את הדלת השנייה פתחה עצמי החדשה ואמרה, שלום. אני פה, ובין שתי הדלתות האלה זה קרה. בלילה קר וגשום הלכתי לשיעור הראשון שלי במשחק. התקרבלתי בתוך עצמי, אלמונית לחלוטין, ונתתי את קטע הבכורה שלי. אילוף הסוררת, ישר שייקספיר. אני לא יודעת איך רצתי לעשות את כל הצעד הזה. כל דורשי טובתי התחילו מיד מעודדים אותי לוותר על כל העניין הזה. מה, בגיל שלך? הבעל שלך, הילדים שלך, העבודה שלך, הפנסיה שלך. אילוף הסוררת. בכל המאבק הזה עמדה לנגד עיניי דמותה של סבתי המנוחה. סבתא שלי, בצעירותה, בבגדד, שאפה להיות רופאה. אז החברה השמרנית סביבה גזרה, אישה רופאה? לא. סבתא שלי ניסתה להיות אחות. אז אביה אמר לה, מה? אחות יהודיה בין רופאים מוסלמים? בשום פנים ואופן לא. בסוף התפשרה, הפכה מילדת. אני אמרתי, אני לא אתפשר. בכלל, קוסמות לדמויות של נשים שלא מבטרות, בייחוד במזרח השמרני. למשל, מדם חכים. הסופר אמנון שמוש כתב על מדם חכים שהתחכמה כדי להיות גם מדם וגם חכים. רופאה. רשות הדיבור למדם חכים. דוקטור אלטוניאן? דוקטור אלטוניאן, ברכת אלוהים על ראשך. אתה לא זוכר אותי דוקטור? לא, אני לא חולה שלך, לא תזכה לזה דוקטור. אם אתה לא זוכר אותי, בוא, אני אזכיר לך. אני יודעת שאין לך זמן, אבל אני אשלם לך. אני יודעת את המחיר, בוודאי שאני יודעת. דוקטור, שב רגע ותשמע. לא, אתה לא צריך לבדוק אותי, דוקטור. רק תשמע. דוקטור, שב!
זהו. אחרי שהתאלמנתי, לא עליך, דוקטור, החלו כאבים משונים פוקדים אותי ביום ובלילה. פעם פה, פעם שם. פעם בחוץ ופעם בפנים. לא, עכשיו אני בסדר, דוקטור. זה היה מזמן. תשמע. כל כך תחפו הכאבים שלא ידעתי שינה. והייתי מהלכת כסהרורית ומפילה כל מה שידי תופסת. לקחתי אספירין ולא עזר. עשיתי כוסות רוח ולא עזר. שתיתי שמן קיק ולא עזר. אפילו חלב חם בדבש חדל להשפיע עליי. לפני שאמרתי נואש, החלטתי ללכת לרופא. איזה רופא, דוקטור? ניחשת, דוקטור אלטוניה. אתה לא זוכר? תכף תזכר. הסתכלת פה, הסתכלת שם, ויותר משבדקת, חקרת ושאלת. אחרי 3 דקות, אולי 4, חי בחורי לא יותר, אמרת לי כשאתה מחייך. אין לך כלום, גברת חכי, את בריאה ושלמה. הלוואי ואני הייתי בריא כמו. אפילו לא הוספת בלי עין הרע. טוב ויפה, אני אומרת לעצמי, ופותחת את הדלת לצאת. ומי עומד בדרכי, אם לא הרכב, הגברתן שלך, מחייך אליי חיוך שכולו שיני זהב ואומר, לירה זהב, בבקשה. בשביל מה לירה, אני אומרת לו, אם אני בריאה ושלמה, ולא עשו לי שום טיפול, ואפילו תרופה, הדוקטור לא נתן לי. והוא בשלו. לירה, כאילו לא שמע מה שאמרתי. אני מסבירה, והוא אינו שומע. אני עומדת על שלי, והוא מתעקש. בסוף לא הייתה לי ברירה, ונתתי לו את הלירה. אתה עוד לא מצליח להיזכר בי, דוקטור. נשבעתי. אני לפה לא חוזרת אפילו שאני אמות. אז למה חזרתי? תשאל. אני אענה לך. אמרתי לעצמי, אם המנוול הזה, דוקטור אלטוניאן, סליחה, מסוגל לשחות לירה זהב בשביל 3-4 דקות, אני אראה לו שאני יכולה לעשות יותר טוב ממנו, בהרבה פחות כסף. הרי לא לחינם קוראים לי מדם חכי. הקיצור, דוקטור, קראתי ספרים והוספתי ידע. לא הרבה מעל למה שכל אישה ממילא צריכה לדעת. תשאל, מהו שכל אישה ממילא צריכה לדעת? אני אתן לך דוגמה. קח למשל רגל נקועה. לוקחים זלל ביצים וטחינה וסבון, שליש, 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 אני בערך, שמים על בד ומהדקים על הרגל. כמה פעמים והרגל בריאה, אינשאללה. או למשל, כאבים בגב. מה, תלך לרופא? רק בחדר ההמתנה אתה יכול לתפוס כמה מחלות מדבקות לו עלינו. מורחים בחלף חמורים. כלומר, אתונות. ואם אין חמורי, כתוש נענעסים במים, בשל עד שילך המים, ערבב עם שמן זית ולמרוח, והכאב עובר. ומה תעשה אישה שאין לה אורח כנשים? כתוש קליפת שקדים, ערבב עם דבש ומי גשמים ותן לה לשתות, ומיד יבוא. ובחון הוא. בהתחלה ריפאתי רק נשים, שהגברים לא האמינו לי בהתחלה. גברים. אחר כך עברתי לילדים, ולבסוף באו אליי אפילו המכובדים שבין הגברים, עשירים ועניים. לא הרגשת שהקליינטורה שלך מצטמקת ומתדלדלת, דוקטור? אז זהו, מאז נהייתי מרפאה מאוד מבוקשת, ואנשים מזמינים אצלי תור כמה שבועות קודם. כמו
כמו שהיו עושים אצלך. פעם. אבל אני מרפא אנשים באמת, לא כמוך. שואלת אותם שאלה אחת ושתיים וסוחטת מהם לירה זהב. או, לא, לא, דוקטור, אל תתנצל בבקשה. אני שמחה שסחטת ממני את הלירה זהב הזאת. כי אם לא, לא הייתי נהיית מחוללת ניסי, ששמי הולך לפניי בכל בלדישם. אפילו לחלבים של ברוקלין הגיע. לכן באתי להודות לך, דוקטור. סליחה. לירה. בשביל הביקור. שכחתי. אל העולם של הרומנסות בלדינו הגעתי באמצעות זקנה מופלאה בשם סרינה טרגנו. אותה סרינה, סבתו של בעלי יצחק גורמזנו, נולדה בטורקיה, בעיירת צ'נקלה, לפני יותר מ-100 שנה. יום אחד עזב אותה בעלה והפליג לאלכסנדריה. הוא הבטיח לה לחזור במהרה. היא חיכתה וחיכתה לשובו עד שנמאס לה, ואז קמה, לקחה את התינוקת שלה ביד והפליגה אחריו לחפש אותו שם בלי כתובת ובלי כלום. ב-1906 מסע כזה היה בגדר העזה גדולה. אישה במזרח הייתה מוכנה להסתכן ובלבד שתזכה באותה הגנה שהעניק לבעלה. רק במזרח? רק לפני 80 שנה? והיום מה? סרינה מספרת את סיפור מסעה מטורקיה לאלכסנדריה. ממרידו ויטלי, בעלי ויטלי, היה סנדלר. ייצר נעליים, לא רק תיקן. היה עושה עבודות בשביל הצבא, הצבא הטורקי. כל יום, מהבוקר עד הערב, פוברטיקו, מסכן שכמותו, היה רחון על הצ'פינס. ואני, פוברט, אדני, עם התינוקת ביד ואין פרנסה. יום אחד בא ואמר לי, סרינה, אני נוסע מפה. אדיו, אלך, לאן? לסקנדריה. במשרים, קם ונסע. ואני נשארתי בבית לבד עם הקריאטורה. קטנה הייתה, צ'יקיטיקה, בקושי הולכת. מתנדנדת לה על שתי הרגליים השמנמנות שלה. עברו שבועות ומביטלי אין סימן, וכל הזמן אני מנסה להעביר הודעה לבעלי. ויטלי, מתי אתה חושב לבוא? מתי? במקום תשובה שלח לי עם מישהו לירה אחת אנגליזה. אמרתי לעצמי, הלירה האנגליזה הזאת תספיק לי לנסיעה לסקנדריה, במקרה שויטלי יתעכב, והוא התעכב. ואז הלכתי לדודה סזבונוצ'ה. סזבונוצ'ה, אתם לא מכירים אותה? דודה שלי מצד בעלי, ולקחתי ממנה שק גדול. אחר כך בבוקר הלכתי לדוד יצחקוצ'ו. יצחקוצ'ו, אתם לא מכירים אותו? דוד שלי מצד אמא שלי. ולקחתי ממנו ארגז גדול מלא דברים טובים.
הייתה לו חנות. אונה מקולת. כמו אקי, כמו כאן בישראל. אבל מלאה מכל טוב. כולם עזרו לי. וככה, בארבע אחרי הצהריים, כבר עמדתי בנמל. כי האונייה הייתה צריכה לבוא מאיסטנבול. ובלי לעצור, היינו צריכים לבוא עד אליה בסירה. והאל ירחם. בנוסף לכל זה, סטאז ינדו אונה לוב יזיק. יורד לו מן גשם כזה, וכבר קריר על יד המזח. מחכים ורועדים. פתאום אורות מנצנצים. האונייה יצאה מתוך הבורז. אתם יודעים, זה מין בורז כזה, כמו בג'אוגרפיה, כמו סמטה צרה בתוך המים. והיידה, אנחנו בסירה, והגלים מנדנדים, ואני מחזיקה את הצ'יקיטילקה בידיים. והיא שקטה, הלוואי והים היה שקט כמוה. פתאום, הילדה נחטפת לי מהיד, והופ, היא על סיפון האונייה. הילדה! הילדה! אני קורא. אבל כבר מרימים אותי בידיים, ואני באוויר, והאונייה דודוד ממשיכה, כאילו שום דבר. היינו רטובים כמו סמרטוט דספונג'ה. בקיצור, הגענו לסקנדריה. ואני מסתכלת מסביב, אולי יהיה לי מזל. עולים להם לאונייה כל מיני אנשים, מי לא? והנה אני רואה מישהו שכתוב על המצח שלו שהוא דה לוס מואסטרוס, והוא מדבר ספרדי. ורה, קונוסי אביטלי טרגלו? מכיר. הוא אומר, הוא פה בסקנדריה? פה. תודה לאל, אמרתי לעצמי. והוא מוסיף, ראיתי אותו בשבת בבית הכנסת. תלך ותביא אותו לפה עכשיו. תגיד לו, אשתו פה, עם הילדה, וארגז כבד. לא עברה שעה. וויטלי שלי מופיע. צינור של סנדלרים תלוי על צווארו, ותרבוש על ראשו. והוא מסתכל בי בחוסר אמון. אתם חושבים שנפל על צווארי? איפה? למה באת? שאל. את לא יודעת שאני בא בשבוע הבא? מאיפה שאני ידע? אמרתי, תמיד את עשית מה שהמוח של ציפור שלך אמר לך לעשות. וכבר הרחתי שהולך להיות פה סקנדל לעיני כולם בנמל. הצילה אותי הקריאטורה, הילדה, קפצה על צווארו של אביה וקראה, פאפה, פאפה. מיד התרקך. ניצלתי את האוקזיו ואמרתי, בשביל מי באתי? בשבילך? אתה רצית להיפטר מהחיילים הטורקים, אז השארת אותי בידיים שלהם. פוברת אדמי. התחבולה עלתה יפה. הזעם עלה וגאה בו. וספמו התחיל לרעוד. מה? הם הטרידו אותך? לוס בסטדרוס. לא יודעים בושה. אמרתי. אישה נשואה ועוד עם תינוקת ביד. אבל ככה זה כשמשאירים אישה יפה לבדה. והוא נענה את ראשו מתוך. הסכמה והשלמה. ואני חיבקתי אותו
ונשקתי אותו, והוא נהיה אדום כמו התרבוש שלו. הוא היה יפה, ויטלי שלי. הוא היה יפה כמו אונה פשה. כמו אונה פשה טורקו. שרינה טרגנו, היא מצאה את בעלה בסקנדריה. אני נולדתי בבגדד. יום אחד, בערך לפני שנתיים, שלחתי מכתב לסופר סמי מיכאל, גם הוא יליד בגדד. כתבתי לו, מה יש בספריך שכל כך מושך ומרגש? עולם אחר, רחוק ואפל, חוזר ומתדפק על פתחי נשמתי. בגדד, אני חלק ממנה. היא חלק ממני. לא אוכל לברוח. אחרי שנים של התנקרות אני שווה וחוזרת לסמטאות בגדד, הטובעות ממני, הכרה מחדש. סוף ציטוט. לפעמים אני רואה בסמטאות האלה של בגדד את אותה ישישה אמיצה עליה כתב סמי מיכאל, כשהיא חוצה את העיר בעיצומו של הפוגרום שהתחולל שם ב-1941, בהשראתם של הנאצים העיראקים, שנתיים לפני שנולדתי. עוד סיפור סבתא? סיפור אימא של סבתא. נעשו כמה וכמה ניסיונות כדי להעריך בת כמה שנים היא אימא של סבתא. בליל סדר אחד ישבה כל המשפחה וחישבה חישובים מתי היא נולדה. כך וכך שנים לפני מגפת הדבר. לא, כך וכך שנים לפני מגפת החולרה. לא. כך וכך שנים לפני השיטפון הגדול. לא. לבסוף העלו חרס. אומדן שנותיה נע בין 90 ל-110 שנים. הכל יעבור, והיה כפרה לראשכם. תה, תנו לי תה, והכל יעבור. לסתותיה המאובנות וחסרות השיניים היו מסוגלות לפצח כל דבר מלבד אגוזים. מעולם היא לא ידעה קרוא וכתוב, אבל ידעה כמה חודשים מראש מתי חל חג הפסח או ראש השנה. רגליה המצומקות היו נוסעות אותה במעלה 20 המדרגות אל הגג מבלי שנשימתה תכבד עליה. למעלה הייתה מבקשת רק תה, תה חריף. בקרב המבוגרים והילדים הלכה השמועה שבגיל 120 יצמחו לה שיניים חדשות. הכל ציפו לנס הזה בדריכות. על אף אדיקותה, היא לא לבשה בגדי חג באותו בוקר של חג השבועות. המוני היהודים שהציפו את הרחובות לא היטרו אותה. היא רכרכה והבחינה שמשהו מוזר מתרחש מתחת למעטה המזויף של השלווה. ליתר ביטחון, הסתגרה בחדרה וחילתה את כל מלאי התה שלה. אחר כך קמה והתדבקה על דלת חדרו של יחזקאל, דייר המשנה שלה. חזקאל? חזקאל! שכר דירה! אתה מפגר בתשלום! והפרדה שלך גורמת לסחנה בכל הבית! ואל תקשקש לי שהיום זה יום טוב. זה יום רע. חזקאל, תן את הכסף ואת העבירה תשאיר על סברי. חזקאל, מה קרה? נחנקת מתחת לשמיכה? אין דבר, שלא תחנק, אני מבטרת לך על שכר הדירה עד שבוע הבא. רק תשאיל לי את הפרדה שלך ליום אחד. כמו שאני לא שואלת מה תעשה עם שכר הדירה, אל תשאל מה אני אעשה עם הפרדה שלך. מסכים? יאללה, שתיקה כהודאה. חזקאל,
ואם בכל זאת יש לך כסף בחדר, עקור בלטה, הסתר את כספיך והחזר את הבלטה לרספה, אה? היא שבה אל חדרה והעמיסה את כל מטלטליה על הפרדה. אחר כך המתינה לבוא הערב, והערב לא בושש לבוא, ואיתו הצעקות, השאגות והרצח. ההמון פרץ פנימה, דלתות נופצו, רהיטים עברו מיד אל יד, בגדים בלים נקראו במלחמה בין הבוזזים לבין עצמם. והזקנה המופלגת החלה את מסעה הארוך והמפרך. היה זה ליל בלהות, לזקנה נדמה שהיא עוברת שבעה מדורי גהינום, ובשום עיכול בדרך חתחתים זו לא המתינה לקוסטה להשיב את נפשה העייפה. תה, רק תה. אילו הייתה לי קוסטה היה עומד כוחי למצע כפול מזה. מי זה? שטן או אדם? רוחי מן הון ישבת! דנעי לבוקם לבו, אבו בוקם אולד לכלים! פסע וחבורה ומכה טריה. הלך השטן! ברח! זה במקום קוסטה שהייתי צריכה לרבות באסימוני! וזה בגלל שהפרעתם לי את שמחת החג! כשהגיע לאחר מסעה הארוך אל הרובע היהודי, לא זיהה אותה איש מבני משפחתה שעמדו על הגגות והגנו על הסמטה. היא שמעה את קולו של אבו אפרים, אחד מנכדיה, קורא מעל הגג: מכשפה בלה המיסה פרדה ברכושם של נרצחים יהודים, רגמו אותה, הבה נמחץ אותה. היא נעצרה וקראה לעברו: מלאך מאוד עצמו ימחס אותך ואת נשמתך בן בליעל. מי אני? שכחת מחוות על עכוזך ביותך ילד, יא אבו פרים? חי נפשי, רק אגיע לביתה של ביתי אעשה זאת שוב. נכדים גדלתי. ואתה, אתה לא מכיר את אם סבתך, ספעוני? רוסו הנה, להכניס את הפרדה ולפרוק את רכושי. אך איזה לילה עבר עליי. ואת, את יא בנתי, אני כפרה על הרסוק, כפרה על ראשך. תכיני לי כוס, רק שיהיה חריף. בחוסטה מתוק וחריף סיימה הסקנה את מסעה הארוך. לילה מורד לילה מורד היהודיה הייתה בשנות ה-40 וה-50 זמרת וכוכבת מספר אחד של הקולנוע המצרי. היא נאלצה להפנות את גבה לא רק להוריה אלא גם לדתה כשהחליטה לתת את ליבה לקולנוע ולאהובה הכוכב המצרי אנואר וג'די. מעניין שאת לבטיה של היהודיה המתאסלמת הזאת העלה על הכתב משורר ישראלי צעיר חובש כיפה בשם יוסי עוזר. אני יודעת שאני עומדת כאן כבר שעתיים ואף אחד לא שומע אותי. שאם מישהו היה שומע אותי, היה חושב אותי למשוגעת. אבל גם עכשיו, יותר מזה שהשם שלי לילה, לילה מורד, ויותר מזה שמהצד השני של הרחוב נמצא הבית של אנואר, אנואר וג'די שלי, והעולם האחר קר לי, קר לי מאהבה.
אני כבר לא יודעת אם באמת לילה מורד קוראים לי, שאני מדברת עם עצמי. איך אני מרגישה זקנה כמוך, קהיר. קהיר, את שומעת אותי? את יודעת שעומדת כאן בחורה יהודיה בת 29? את שומעת אותה בוכה? אז שתדעי לך שזה לא הנילוס. לא זה מה שזורם. ואת יודעת מהי משפחת מורד העתיקה והמכובדת. אולי 100 שנה אותו ספסל קבוע בבית הכנסת. יא קהיר. יא אנואר, אתה יודע, כל יום אבא אומר בשחרית, תהום אל תהום קורה. ורק עכשיו אני מבינה למה הכוונה. מי המציא לכם את הקוראן? איך אתה מבקש להיות עגיל? עגיל, הוא אומר. לילה, להיות עגיל באוזן שלך, לילה. ואני לבד, לבד. קח את צליל העוד, קח את צליל הקנון, תן נשימות שלך. לילה, תתעס למי, אה? לילה, תתעס למי? ואבא. אהיה גם אבא שלך, מה את חושבת? אני ילד שלך, אני אהוב שלך, אני בן אדם. אנחנו יצורי אנוש, יא לילה. את כל הצרות בעולם אפשר להבין בגלל התפילות האלה שבני אדם מתפללים. אנואר, אמא אומרת שהפרח נפתח בגלל שזאת התפילה שלו. זאת התודה שלו לאללה. כמה שמח שאמרתי אללה. לא הבין. תהום אל תהום קורה. ומה אני עושה בקולנוע בלי אנואר? למה את פותחת את העיניים שלך כשאת אומרת אנואר? אנואר, אולי אתה יודע לעשות קולנוע יפה, אבל אנשים אתה לא מבין. אך קהיר, קהיר, כמה שאת שקטה עכשיו. אני יכולה לשמוע את המחשבות שלי מתפצלות כמו הדלטה של הנילוס. נהר בודד הנילוס. בחורה יהודיה משוגעת על מוסלמי משוטטת בלילה. אם אני, האם תצעק עליי אבא אם אומר לך אנואר הוא כל חיי, הוא הנילוס של חיי? והאסלאם, מה האסלאם אבא? האם לא תמיד אמרת לי לילה תשמעי, תלמדי איתם, תחפשי השכלה, יש לנו אותו אלוהים. אבא, לכו לנו אותו אלוהים. אהה, רק תזכרי שאת יהודיה. אני יודעת שאתה לא שומע אותי, אבל אני רועדת. אני רועדת. מה להגיד לך? אתה יהודי, אבל אני אוהבת את אנואר. ואני רוצה להצליח. אתה אמרת. יהודים מוכרחים להצליח. עכשיו כמעט אור, אבל כמעט לילה. אולי אני לילה מורד? אולי אני אף אחד? אולי אני אנואר וג'די? שד! הציפורים יודעות מתי לעורר את קהיר. אהיה שלך, אנואר. אני שלך, של הקולנוע. אהיה שחקנית גבוהה בסרטים שלך, ויראו אותי רק בחושך. לילה מורד של החושך. לילה מורד על רצועת סרט שחורה. יגידו, עזבה את הבית שהיה סמל המשפחה, ועכשיו יושבים עליה 7. וכל המצרים ימחאו לה כפיים. לילה מורד, אישה שהשמיעה את קולה ואיבדה את עולמה. אבל הנשים במזרח בדרך כלל שותקות. למה הן שותקות? מה מסתתר מאחורי השתיקה הזאת? המחזאי רפי אהרון סיפר לי על אישה ששתקה 70 שנה.
הדסה התימניה. אבל איזו שתיקה. בליל כלולותיה, כדי לחפות על כישלונו שלו, אסר עליה בעלה להחליף איתו בחייהם המשותפים אפילו מילה אחת. והיא קיבלה עליה את הדין ולא דיברה. ורק כאשר נשמע רחש העברת הנרגילה מפיו לפיה ומפיה לפיו, עומס שתיקתם הוקל. לילה אחד שמעת זקן את פיית הנרגילה מפיו ומת. והיא היושבת לצידו כבימים ימימה, קמה, עצמה עיניו, כיסתה פניו, קשרה את שביסה לראשה ואמרה, אה ילד, ילד, מי שנמצא עכשיו זה רק אתה ואני, ואפילו הנרגילה אינה חוססת בינינו, והגחלים הרוחשות לא יכבו עד הנס החמה. נדר השתיקה הושלם. עכשיו אני שואלת, אתה שהיית העילוי השעיר, חלום העלמות במקומנו, למה? בין עבודת קודש לעבודת קודש, בין מנחה למעריב, אספת גרגרי החול מעל סברי ודיברת. את ידי מאבי ביקשת, ואני בשתיקתי הסכמתי, ובשאתך לא שוררתי כדרך הנשי, עודה לך אלוהי כמניין שערותי, נתת לי בן זוג כפי מידותיי. ובליל הכלולות על מפתן הדלת הסתדקת, זווגונה ורגמונה על הפוקי, הסיעוני והטילוני עליה, הטילוך ורסית שאפתח ליבי לפניך, ופתחתי וגם רמז נתתי, אם בן חיל אתה, הלא תתקדם, ואם כבד תנועה, תחלה כזדם. ולמה נעלבת? ומדוע נעלת את לבך באותו הלילה? ועוד הוספת, אני אקבור אותך ואשא נשים תחתייך. ומדוע נשים? ואני, אני לא סולחת. נפלת במלכודת המילי, גבריותך על בבך, אז אהובתך הקורבן בנדר שתיקתך. הרי מעט לעט כבר הבנתי וידעתי אותך, ואתה אותי והבנת. ולמה התעקשת? והבנים והבנות לא הספיקו לחלס אותך משתיקתך. עד היכן עלווה בך גבריותך? עד מעל לראשך? וכשהגענו לך תחת כנפי הנשרים, וחסת עינך בשובנו לסיוע, אהבת הדסה על לבבך נקשרה, והנדר שרי וקיים. ואתה לא ידעת שהשלמתי עם עקשנותך, ואני לא אהבתיך כל חיי. אתה אני לא מפרה את נדרך, השלמתי חובתי לנדר עתיק יומים זה. למה לקח אותך השם לפני שלקח אותי ממך? שאספר, שאומר לך אתה, כשאני חופשייה מעולה של שתיקה. כל פעם שנטלתי את פיית הנרגילה מפיך לפי,
ידעתי שהדקת עליה כמה נשיקות קטנות. וכשהחזרתי לך את פיית הנרגילה, הנחתי עליה נשיקותיי וראיתי איך בולע אתה את נשיקותיי במיטה, עד שנתרוקנה פיית הנרגילה מנשיקותיי, והיית משיב לי אותה עם ספטותיך, והייתי ממלאה בהן את פי עד כלות, ומחזירה לך שוב עם שפתיי, וחוזר חליל, וחוזר חליל. אני ידעתי את סוד נדריך, וחסיתי בסילו. עמוד השחר כבר מנס מבין דמדומי הכוכבים, ואני אקבר איתך בזיו היום, אעלה איתך במעלות קדושים וטהורים, והרחקת פשע והקרבת ישע וחמלה וחנינה. אני מוחלת, אני מוחלת, אני מוחלת. שתיקת הנשים במזרח. לפעמים נדמה לי שהן שרו את חייהן, אבל למה לא נשמע קולן כאן, עכשיו? זוהר אלפסיה, כוכבת הזמר של מלכי מרוקו. זוהר אלפסיה שאת שמה מבטאים יוצאי מרוקו בהערצה. למה לא נשמע קולה? את זוהר אלפסיה פגש המשורר ארז ביטון באשקלון, וכתב עליה: זוהר אלפסיה, זמרת החצר אצל מוחמד החמישי ברבת במרוקו. אומרים עליה שכאשר שרה לחמו חיילים בסכינים לפלס דרך בהמון להגיע אל שולי סמלתה, לנשק את קצות אצבעותיה, לשים כסף ריאל לאות תודה. זוהר אלפסיה. היום ניתן למצוא אותה באשקלון, בעתיקות ג' ליד לשכת הסעד. ריח שיירים של קופסאות סרדינים על שולחן מתנודד בין שלוש רגליים. שטיחי מלך מרהיבים מרובבים על מיטת סוכנות בחלוק בוקר בהור, שעות במראה בצבעי איפור זולים. וכשהיא אומרת מוחמד החמישי ישן עינינו, אינך מבין ברגע הראשון. לזוהר אלפסיה קול צרוד, לב צלול, ועיניים שבעות אהבה. זוהר אלפסיה. למה עושים ככה? שאף פעם לא משמיעים אותי ברדיו, בטלוויזיה. דיברתי בטלפון, ופעם אני כותבת מכתב לרוממה, לטלוויזיה. ברדיו מרוק, כל יום היו משמיעים אותי ברדיו. חכה, אני מראה פוטוגרפי. רגליים. קצת קשה לי ברגליים. פעם שאני שרה אז גם רוקדת, היום רק קצת ככה. נצלו של חסי יפה יורים ביריה.
מזמינים אותי בשביל חפלו של מרוקאי. במימונה ראשונה אני הייתי ראשונה. כן, שרתי במימונה ראשונה. חכה. זה עיתון שכתוב מתי הגעתי לישראל, רציתי להיות זמרת לה שונטוז נשיונל, זמרת לאומי של ישראל. זה לפני 19 שנה. הנה, זה עם לפרזידו שזר, עליו השלום. זמרת לאומי, מה יש? למה לא? במרוק אפילו התחתנתי בגיל 12 ולא ידעתי כלום. רק בגיל 18 שרתי. אחר כך כתבתי שירים. קודם בערבי, אחר כך בשרפתי. אוי, ז'י קומפוזה או פרנסה. עשיתי מוזיקה לשירים עם בנג'ו. בנג'ו שלי. אני מנגנת בנג'ו והכל. מה יש? למה לא? עד שהגעתי בארמון של המלך, מוחמד אל-חמס, עליו השלום, היה מלך טוב, כולם אהבו אותו, היה אוהב יהודים. לשיר, זה בדם שלי. הנה, אני שרה פה עם האורקסטר של המלך בארמון שלו. זה בפט דיטרון של חסן. זאת אומרת מתי הוא היה מלך במקום אבא שלו. הכתרה שלו. בשביל היו אצלו הרבה אורחים שלו מחוץ לארץ. הנה חוסן, המלך של ג'ורדני. כולם מבינים, כולם אוהבים מוזיקה שלי. מוזיקה זה קוסמופוליט. זה אהבה. זה שלום. כל יום אני מתפללת שיהיה לנו שלום בעזרת השם. אני אוהבת מתי אנשים שומעים מוזיקה שלי. לשיר זה בדם שלי. לא יכולה בלי לשיר. חכה. סרט. עשו עליי פה בישראל. צילמו אותי שרה, מספרת על מרוק. על המלך מוחמד אל-חמס, על הבן שלו שעכשיו מלך, חסן. עלה להם הרבה כסף, ולא עושים את זה בטלוויזיה. אז בשביל מה עשו? נתנו לי אין קופי, בשביל לראות אם אני רוצה. עוד לא ראיתי, זה לא חשוב. אני יודעת, לא צריכה לראות. אבל שיתנו לאנשים שיראו, שיהיה להם טוב, לעיניי, לאוזניי, לנשמה. טיפשים. לא מבינים. מה יעשה קריה ואתה נותן לו מסרק? אבל עכשיו, מה אני עושה? הבעל שלי, זיכרונו לברכה, נפטר לפני כמה שנים. ואני לבד מדליקה כל יום נרות נשמה לזכר הצדיקים. רבי שמעון בר יוחאי, רבי מאיר בעל הנס, לזכר אבותינו אברהם יצחק ויעקב, כן, ואליהו נביא. ומתפללת בשביל השלום. ואני יושבת. הרגליים שלי ככה קצת לא בסדר. והחתולים שלי, סמיר וסמירה, יושבים לי על הברכיים. ואני מלטפת אותם. יש להם פר וחמה. אני אוהבת פרווה, זה עושה לי שקט בלב. ואני מסתכלת על האש של הנר, ורואה את האורקסט,
עוד תזמורת מנגנת. הנה העום, הקנון, הטופי, הטמבורי, הכינורות. הרוח רוצה להפיל את האש של הנרות. המוזיקה עולה לקרשנדו. הרוח בורחת והאש של הנרות חוזרת למקום שלה. המוזיקה מנגנת ואני נכנסת על המוזיקה ושרה, שרה, שרה! זוהר אלפסיה, זמרת החצר אצל מוחמד החמישי ברבת, במרוק. כל הנשים האלה נשים של ממש. כל הנשים האלה אינן. ואני כאן מנסה לגעת בהן, כי כל אחת מהן מסתתרת אי שם בתוכי. אבל לפני שניפרד, אני מכם, אתם ממני, אנחנו מהן והן מכולנו, שיר פרידה. יד ביד, 30 מעלות צלזיוס לכל היותר, ואפילו לחץ הדם לא עולה במיוחד, כמו לא הוחלט עלינו בספר הפגישות הכבד. גם לא פורט מה נמצא זה בזה. מקריים כמו שתי מטבעות קטנות בכיס. ידידים יגידו עלינו שעשינו מטוסים קטנים לעוף ברוח, סירות נייר להשיט במים הרבים. אויבים יסגירו את הנחותינו בחדר הסגור של הלילה. כך או כך, הכל עבר. וכבר מחר בינינו דלת ועיר וארץ. כמו ציפורים נצא שוב לחפש במקומות החמים. מכל זה יוותר רק זכר הד אור נשבר בפרופיל. רק החוף המאפיל, רק הדוחק הזה באוויר. יד ביד, 30 מעלות צלזיוס לכל היותר, ואפילו לחץ הדם לא עולה במיוחד. שלום, שלום לכם. היה נעים מאוד, ואפילו מיוחד. שלום.